נדבר היום בענייני מחצית השקל. זכר למחצית השקל. שנדע מושגים, אם ייבנה בית המקדש בעזרת השם, עוד החודש הזה, עד ראש חודש ניסן יש זמן, שאז היו משתמשים במחצית השקל. השבת קראנו בתורה, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונעתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם. ולא יהיה בהם נגף לאדוני בפקוד אותם, וכתוב זה יתנו כל העובר על הפקודים. וצריך להבין, קודם כל מה היינו עושים במחצית השקל, לאיזה צורך, מה אנחנו עושים בזה היום שאין לנו בית המקדש, כמה צריך לתת, ואיך צריך לתת, ולאן צריך לתת גם. אז קודם כל, במשנה יש מסכת שלמה, ששמה מסכת שקלים. כתוב שם, באחד באדר, משמיעים על השקלים ועל הכלאיים. כלומר, היו מכריזים בכל בתי הכנסת, איפה שיש יהודים, שמגיע החודש, שיש 30 יום הכנה, לקראת ראש חודש ניסן. כי היו נותנים אותו, לא כמו שאנחנו, אנחנו היום נותנים אותו זהו, לפני, ביום התענית. אבל היו נותנים אותו, האמת, משך כל החודש, כדי שיזדרזו. אבל מודיעים להם 30 יום, שיכינו. לא לכולם יש כסף מזומנים. הרבה חקלאים, הרבה כל מיני פועלים וכדומה, אז היו מכינים. אז באחד משמיעים על השקלים. 15 לחודש, זה עוד לפני שהיה פורים. היה טול לחודש, יום פורים בירושלים, כבר יושבים שולחנות בכל הכיכרות המרכזיים, בכל הערים. וגובים גזברים, גובים מכל אחד ואחד, נותן מבין 20 שנה ומעלה, נותן מחצית השקל. ביום כ"ה לחודש, היו יושבים בבית המקדש. תראה לך איזה יופי, בית המקדש בנוי, כולם באים לבקר, כ"ה לחודש אדר, היו באים, שמה היו נותנים, מי שלא נתן, לא הספיק לתת בתחנות, כמו שאומרים, תחנות איסוף, בא לבית המקדש, שמה המרכזייה, שמה היה נותן. ודאי, אין ספק בדבר. נו, זה, אנחנו ניתן מכל הלב, כמו שאומרים. לא רק זה, המשיח יביא איתו זהב, כסף, לא השטרות האלה של המעפנים, של המטומטמים האלה, עם כל מיני ציורים, כעליהום ועל מי שהדפיס אותם כאן. בקיצור, נשים, עבדים וקטנים, אומרת המשנה, פטורים. בגרסה גם כהנים, כהנים פטורים, לוויים, כן נותנים. עכשיו, לאן הכסף היה הולך ולאיזה מטרה? זה צריך לדעת שאדם שנותן זכר מחצית השקל, יחשוב ויגיד, מה היה, איפה, אם היינו זוכים, היום איפה הכסף היה הולך? קורבן התמיד, אנחנו לא אומרים בבוקר וגם בערב, את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בן ארבע. זה מהכסף הזה. שיהיה לנו חלק בכסף הזה. אחר כך קורבן מוסף, כל המוספים של שבת, ראש חודש, מועדים, ראש השנה, יום הכיפורים, הכל היה בא מהכסף הזה כדי שיהיה לנו בו חלק. ולכן, תדעו בהמשך, אני כבר מקדים, יש מחלוקת בין הרמב״ם להרמב״ן, האם מאיזה גיל נותנים. הרמב״ם סובר מ-13. סליחה, רמב״ם כותב מגיל 20, רמב״ן כותב מגיל 13. ויש עוד קבוצה גדולה של פוסקים שאומרים כך ואומרים כך. מה נפקא מינה? הרי אם ברגע שאתה אומר שהוא לא נותן רק מגיל 20, אז קורבן מוסף הוא לא יכול. לכן יש כאלה שפוסקים שכתבו שבחור למטה מגיל 20, לא משנה אם הוא נשוי או רווק, לא עולה לחזן במוסף. כיוון שקורבן מוסף זה כמו מקריב. בירושלמי מובא, לא היו אומרים לו עלה והתפלל, אלא עלה והקרב. אפילו אחרי חורבן בית המקדש. זה במקום קורבן.
כי שחרית זה חובה של כל יום, מנחה ערבית של כל יום. אבל קורבן מוסף זה מיוחד לשבת ולחג. אז לפי השיטה הזאת לא היו מעלים. אבל חכם עובדיה עליו השלום פסק שאפשר לעלות גם אם הוא צעיר, גם למטה מגיל 20, ויש כאלה שנמנעים. אז זה דבר שני, מוסף. אחר כך נסחים, ונזכור רבעי תהין שהיו שמים בכל קורבן וקורבן. וכן בחגים, במועדים, היה מנסחים את המזבח, אז זה הכסף משם. הכך העומר שהיינו מקריבים, אם יבנה את המקדש, מתי יבנה? שמאי? מה כן? יאללה, אתה לא הלכת להפציץ את איראן? מה בעזרת השם? אין זמן. תחסל אותם. אז היו מביאים עומר, כמה זה עומר? קילו, 560 גרם. והעומר עשירית עייפה, שיעור חלה. אז זה היה מהכסף הזה. לקח שתי הלחם של חג השבועות. לחם הפנים של כל יום שישי. זה מהכסף הזה. כל היה מונה גזבר מיוחד, הוא היה מתקצב את התקציב. אין הצעות תקציב ואין בטיחים וקשקושים כמו אלה מפטפטים בלי סוף. שם הכל היה הולך בליין. וכל קורבנות ציבור. אנחנו שוב קוראים באיזשהו מקומן, זה מהכסף הזה. מה שאני, ואחרי זה היה נשאר עוד פרה אדומה. היו קונים אותה מהממון הזה, ככתב הרמב״ם. שעיר המשתלח שילך לאלפי עזאזל עם אובמה ואשתו ביחד. וראש לשכתו גם. כולם זה ביום הכיפורים, זה מהכסף הזה. מים. מים לעולי רגלים. היו צריכים לבוא. זה מה שנשאר. אז היה כל מיני מעיינות, בריכות, אתה צריך כמויות של מים. כל זה היה מאותו ממון. חומה של ירושלים. היו בונים אותה, מתקנים אותה, משפצים אותה, מכספי הלשכה, זה המחצית השקל. אחר כך מגדל, בכל עיר, היו שמים מגדל שלא יבוא אויב, מחשמם, חיזבאללה, פתח, חמאס, ג'הנם, שלא יבואו, אז עומד צופה במגדל, הוא רואה 20 קילומטר, בלי משקפת, שמעת? אתה יכול לראות זבוב, אתה לא רואה אפילו מרחק מטר. הוא היה רואה הכל, בלי מקם. אז זה עומד במגדל ורואה. הכך יין, ינות, מה הם עושים? מה שנשאר, קונים, המשנה אומרת, ינות, שמנים וסלטות, כלומר, כל מיני כמחים משובחים, ינות, שמנים, מוכרים לאנשים. והכסף הולך לקופה. עושים מזה, עובר ושב. איפה משה? תדע שאין כמו מקום קבוע. אני לא סתם שואל. אז ינות, שמנים וסלטות. זה היה התמורה של זה למקדש. המותרות, תשמעו, היה נשאר עוד. איזה ברכה היה בכסף. היו עושים ציפוי זהב לבית המקדש. בעיקר בית קודש הקודשים. מצפים את כל הכותלים שלו זהב. ככה לפאר בית אלוהינו. ועוד שכר אומנים. היה להם למשל, זה שהיה כותב בבית המקדש, פרשת סוטה, אחד כותב, זה הוא עושה בית אבטינס, כמו שאלה היו עושים קטורת, אומנים מיוחדים. צריך לשלם להם כסף. ממה התפרנסו? הם יושבים שם. נשלמים להם שכר האומנים. עד כאן זה דברי המשנה. עכשיו בא הרמב״ם עליו השלום, והשאלה היא כמה זה מחצית השקל. כתוב בתורה 20 גרם השקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. כמה זה המחצית השקל? אז הרמב״ם כותב בפירוש,
מחצית המטבע של אותה מדינה, איזה מדינה אתה נמצא? חצי המטבע של אותה מדינה, אבל בתנאי שזה לא פחות מ-160 שעורה. כמה זה 160 שעורה? 3 דרהם, הוא כותב. כמה זה דרהם? זה היה בזמנם. מאז שבאו עם מחשמה מאנגלים להנה, 200 שנה, גנרל אלנבי, רבט, אבו ג'דו כמן, אז נהיה גרמים. כל דרהם זה 3 גרם. זאת אומרת, בקיצור, 9 גרם כסף מזוקק. כך כותב הרמב״ם. יענו, תיקח כסף ספי. תתיך אותו ותיקח, תזקק. 9 גרם, שזה 3 דרהם, זה השיעור של ה... בא הרעבד במקום, חלק עליו, אמר לו, של אותה מדינה. אתה נגיד בארצות הברית, חצי דולר, אתה באירופה, חצי יורו. וכן, אז זה הדרך. שמה חצי ין, בסין, אני יודע, יש להם את כל מדינה, את העניין שלה. ועד כאן שתי דעות יש לנו. הרמב״ם אומר שזה חצי של המדינה, אבל בתנאי שלא יהיה פחות מ-9 גרם כסף נקי. למה? תגיד 200,000, יותר טוב. מה אתה? וכלום, זה יוצא בערך היום 15 שקל, אפילו פחות. אני לא יודע כמה זה. זה צמוד, אלו, צמוד לדולר. הדולר היום בשפל, וצמוד למתכות. אתה צריך כל יום, 3 פעמים ביום, בבורסות הבינלאומיות, בטוקיו, זה אחד, אחר כך יש לך בלונדון, אחר כך יש לך באמריקה. זה 3 פעמים ביום משתנה המחיר של המתכות. אתה צריך להיות מעודכן, בסדר אפילו קצת יותר, וגם כמובן צמוד לשער הדולר. כמה זה הדולר וכמה, כי הם אומרים לך את זה בדולרים. אתה תרגם את זה לדולר, 3.5 היום הדולר, 3.5 שקלים, ואז תוכל לדעת כמה זה, שנה שעברה היה 12 שקלים. כלום, זה היה ממש אפס. היו שנים שזה הגיע ל-30. המחיר לפי הבורסה או לפי מה שאני קונה מהמוכן? אתה קונה לפי הבורסה, שתדע. כולנו בורסה. במקרה הזה, במקרה ההוא, אתה לא יודע מה הולך בשוק. אני אקח אותך קצת לשתי דקות עם שר האוצר ותראה מה הולך. מוכרים אותך וקונים אותך, כחלון וכולם וכל הג'מעה עם ועדת הכספים ביחד. מה, התחלתם עם שאלות? כן, תשאל. מה הוא אומר? 18.5 ולא מה? איך זה קפץ ל-18.5? אני לא כל כך בטוח. חכה, עד ראש חודש יהיה עוד שינויים. הוא אומר, בינתיים, נכון להרגע, זה 18.5. אני לא, עדיין לא לקחתי את זה רשמית. כן. שמועות. קודש? כן. פעם בשבע שנים. ואם יש כסף ואין שם זהב, אז צפים את זה זהב. מה הבעיה שלך? מה, אתה מתערב בעבודה של הכהן? הכהן הגדול הוא אחראי. מה קרה? אם צריך לצפות, אם יש איזה קטע קיר שלא צופה, או זהב שקצת התיישן, מחליטים. הם יושבים שם גזברים ומחליטים. בסדר? בוא'נה, אתה רוצה כעת להתיש אותי? חכה, תן לי להמשיך עוד קצת, ואחר כך יהיה לך מלנן שאלות, תשאל את כולם ביחד. טוב, עכשיו מה קורה? הרב, אז יש לנו שתי שיטות עד עכשיו. הרמב״ם אומר 9 גרם כסף. הרעבד אומר חצי מטבע של אותה מדינה. אז זה הרבה פחות. ואילו בא מהריל, וכך כל חכמי אשכנז הסכימו איתו. מהריל היה גאון גדול, כותב 3 חצאים. למה?
למה שלוש חצאים? כי פעמיים, שלוש פעמים כתוב בפסוק מחצית. כמה שכתוב מחצית, באה התורה להגיד חצי וחצי וחצי. אחד וחצי של אותה מדינה. עוד פעם הוא כותב של אותה מדינה. אז זה פי שלוש מהרעבד. לנו זה אין כמעט דווקא מינה, זה בסוף יוצא שקל וחצי, לפי הרעבד חצי שקל. כך כתב גם כן המורדכי עליו השלום, ענק בתורה, הרמה, הביא את זה בהלכה. מעין המרן השולחן ערוך, תעלה מזה, למה? כיוון שזה לא קיים היום. ידוע שמרן, השולחן ערוך, לא כותב הלכתה למשיחה. זאת אומרת, הלכה ששייכת רק כשיבוא המשיח, הוא לא כותב על זה. דוגמה, הלכות שביעית הוא לא כתב. וכן על זה הדרך, אבל מעשרות, כלאיים, דברים כאלה שנוהגים היום, כתב מרן. אז כל הלכתה למשיחה לא כתב. הרמב״ם, הכל לא השאיר דבר בתורה שלא כתב עליו. אז אם כן, עד כאן יש לנו את כל הזה, גם הלבוש מסכים עם העשייה של המעריב, שלושה חצאי שקלים. מאיזה גיל פה יש ויכוח, גם כן חריף מאוד, מאיזה גיל חייבים לתת מחצית השקל? לפי מה שכתב הרוקח, עליו השלום, היה ענק שבענקים. הוא כותב מגיל 20, כי הפסוק אמר, כך קראנו, מבין 20 שנה ומעלה. ואיתו הסכים ספר החינוך, וגם כן, שם כתב במצווה קוף א', הרמה בשולחן ערוך, ויש לנו גם רבנו עובדיה מברטנורה, תראו, היה גאון אדיר בפירושו למשניות מסכת שקלים. כולם כותבים מגיל 20 ומעלה ולא קודם. הרמב״ם חולק עליהם, והרמב״ם כותב בפירוש, שכיוון שהביא שתי שערות, זאת אומרת, הגיע גיל 13, וצמחו לו שתי שערות איפה שצמחו, איפה שצריך לצמוח, צריך לתת מחצית השקל. גם התוספות יום טוב, כתב כמוהו. אותו הדבר המגן אברהם, אותו הדבר הפרי מגדים. אחרי זמן התגלה גם פירוש הרמב״ן, נחמני, על התורה, על הפרשה שקראנו השבת, והוא כותב בפירוש כמו הרמב״ם, בלי שראה את הרמב״ם. הוא כתב שצריך מגיל 13. ולכן, אנחנו הספרדים נוהגים יותר מגיל 13, אשכנזים נותנים מגיל 20. למה, מאיפה יצאה המחלוקת ביניהם? מה, סתם כך, אחד אומר כך, אחד אומר כך? לא. ויש להם, הם מביאים פסוקים. יש שני פסוקים שונים. פסוק י' ג' ופסוק י' ד'. זכור, פסוק י' ג' כתוב, זה ייתנו כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה. ייתן תרומת אדוני. אחר כך כתוב בפסוק י' ד', תעשיר להרבה, ועדה לא ימעיט ממחצית השקל, לתת תרומת השם, לכפר, שימו לב במילים, לכפר על נפשותיכם. אז הרוקח אומר, הפסוק אומר בין 20, אז בין 20. הרמב״ם אומר, רגע, הרי למה נותנים את הכסף של לכפר? מי צריך כפרה? כל מי שמגיל 13. מי צם ביום כיפור? כל בחור או בת ישראל, בנות לא אמרנו פטורות ממחצית השקל, אבל בנים חייבים מחצית השקל. אז הוא אומר, כל בן מגיל 13, כך אומר הרמב״ם, לכפר על נפשותיכם, הוא צריך כפרה, אז הוא צריך כן לתת. זה מקור הוויכוח והמחלוקת, תדעו, אז הרבה שואלים. והאמת שבימינו הרמב״ם מסכים שזה לא חובה. זה מנהג, אני מדגיש. כל מה שהיה זה לבית המקדש, אבל אנחנו מרוב אהבתנו לבית המקדש, אהבתנו לקדוש ברוך הוא ולתורה הקדושה, רוצים לעשות דוגמת בית המקדש, נכון משה? ודאי. כן, ודאי, אתה אוכל קרנים? ואותי אתה לא מכבד. יופי. עם הקליפות אתה אוכל או בלי? כן. אז בקיצור, אז זה הוויכוח. גם רבנו עבדם ברטנורה כותב כך, וכותב שזה כיוון שהיו מביאים קורבנות, וקורבנות זה מגיל 20, גם בית המקדש לא היה משמש כהן רק מגיל 20, לא מגיל 13. אז אם כן, יש לנו כאן שתי דעות בפוסקים.
ולמסקנה, האשכנזים נותנים מגיל 20, הספרדים נותנים מגיל 13, וגם זה לא חובה, אני מדגיש, זה מנהג. עכשיו, מתי נותנים? זמן שבית המקדש קיים, היו נותנים כבר מהלך החודש. וכמו שאמרנו, בבית המקדש היו מגיעים בקף ה' לחודש, 5 ימים לפני ראש חודש ניסן, מגיעים לשם, וכל מי שלא נתן, נותן אז. אבל באו הפוסקים ואמרו, שהיום נותנים לפני קריאת מגילה. מה זה לפני קריאת מגילה? אז כולם מסכימים שלפני ראש חודש אדר, אל תתחיל. כתוב במשנה, ואחד האדם משווים על השקלים. אני יכול לתת למישהו להגיד לו, תשמע, זה שלי מופקד אצלך, בראש חודש אדר זה יהיה, אתה תיתן אותו לאן שתיתן. זה כן, אבל לתת בפועל שזה יעבור לתחום של ההקדש, אני צריך מראש חודש והלאה. עד מתי נותנים? רוב ככל הפוסקים, גם חכמה, בעיקר חכמי הקבלה, כתבו ביום תענית אסתר במנחה. יש אמרו לפני מנחה, יש אמרו אחרי מנחה, וזה בתנאי שנתפלל מנחה יחסית לפני השקיעה, שיש לי עדיין בעוד יום, אבל לא שיהיה לילה ואז ייתן. והמקור עוד יש במסכת סופרים, יש עוד מקור. אז מחוץ מסכת שקלים, יש לנו גם מסכת סופרים, שם פרק כ"א כתב, שיזהר כשנותן, לא יאמר זה כופר נפשי, כי איך כתוב? לכפר על נפשותיכם, ולפני זה מה כתוב? ונתנו, נו? שכחת? נחלת זיתים בשבת? ונתנו איש כופר נפשו. אז זה כפרה, אז זה כופר נפשו. אומר מסכת סופרים, התנה, לא יודע, אומר, אם יגיד כופר, גמרנו, נהיה קודש. צריך לתת את זה לבית המקדש, ואין בית מקדש עכשיו. מה נעשה? בעיה גדולה. היה פעם יהודי אחד, לפני איזה בערך 40 שנה, שאחרי ששחררו את הכותל וכל מה שהיה מסביב, הוא הגיע מאמריקה. והוא היה לו קצת כסף, עמיד, לא הכי עשיר, אבל הלך, נכנס לו בראש, הוא כהן. הלך, נסע רמאללה, נסע לג'נין, עם ג'נין, נסע לנבלס, אתה יודע איפה זה נבלס? שכם. וקנה כל מיני כבשים, ככה משובחים. בדק אותם, הוא גם למד הרמב״ם, הלכות של בעלי מום. יש 80 סוגי מומים בבהמה. והשתדל לקנות הכי יפים, הכי טובים, הכי שלמים. ככה גידל אותם פה, באבו דיס, שם אחרי אבו דיס, ועבר זה לבית המקדש. יבנה, הנה, מחר, מחרתיים, בנה בית המקדש, אנחנו נקריב קורבנות, וזה משלי, אני אמרו לו, לא מועיל, אני התפקחתי איתו. אמרתי לו, לא מועיל, זה צריך מחצית השקל, זה כספי ציבור, לא שלך. אומר, לא, אין, הוא החליט. אחרי זה תפסתי אותו בדבר אחר, הבאתי אותו לחכם בן ציון, אמר לו, מה עשית? עכשיו הכבשים האלה קודש, אתה קנית אותם ואתה אמרת עליהם שהם לקורבנות. עכשיו מה עושים? לא יודע, הסתבך. לקח איזה חודש, חודשיים, הלכו לכמה גדולי ישראל שהיו אז בשביל לפתור את הבעיה הזאת, כי זה קודש. לכן גם הכסף הזה שהוא אומר, לא יגיד כופר, אלא יגיד נדבה. מה נפקא מינה? שהיום כשאוסף כסף, גם הגבאי, גם הציבור, לא יאמר מחצית השקל. זכר למחצית השקל. ולא יאמר בשום אופן את המילים מחצית השקל, שלא יקנה את דמיו, וממילא זה נהיה קדוש. זה אחד. שתיים, באו חכמי הקבלה, הביא את זה רבי חיים פלאצ'י בספרו מועד לכל חי, בשם רבי אברהם טוביאנה, ועוד כמה מקובלים שהיו לפני 300 שנה, כתבו שם שיקח את החשבון ויאמר סדרו תפילה, היה אומר לשם ייחוד, הרי אני בא לקיים מצוות זכר למחצית השקל, והיה מפרט, נגיד זה עולה 30 שקל, אז היה מתחיל,
עשרה שקלים, היה אומר זה בשביל השכינה. אחרי זה תשעה שקלים, או פחות, או שמונה, לכבוד ציון. מה זה ציון? הר הבית. אחר כך להיכל ולאולם, אחר כך למפתן, אחר כך לעזרת ישראל, אחר כך לעזרת נשים. אחר כך בעד חוב של כל עם ישראל, הרי כופר, אולי מישהו חייב לאיזה מקום, או לבית הכנסת, או לאיזה הקדש, אז אני נותן גם בשבילו, של החוב שלו. אחר כך בעד חוב בני משפחתי, אחר כך בעד חובי אני ובת זוגתי. ככה היה עושה. אבל באו חכמים אמרו, איך אתה אומר בעד? תגיד לכבוד, בא מורבי עליו השלום, הוא תיקן את הנוסח, שזה באורח צדיקים. תיקן, שבתהילה אומר לכבוד השכינה, אחר כך לכבוד ציון, אחר כך יש לכבוד ההיכל והאולם, לכבוד המפתן, לכבוד העזרה. זאת אומרת, אני נותן לכבוד העזרה שאיננה, אני רוצה שתיבנה. לכבוד עזרת נשים, עד כאן זה הקדש. עכשיו אני יכול להגיד בעד. בעד חוב בני ישראל. אחר כך בעד חוב בני משפחתי. אחר כך בעד חובי אני ואשתי. וכן על זה הדרך, וזהו. אז אם כן, צריך להיזהר, והכל בגלל שבמסכת סופרים כך כתב. גם המהר"ל ועוד. עכשיו, למי נותנים את הכסף? עכשיו, הזמן שלו, תחילה ביות ג' לחודש. המגן אברהם מביא שגם אפשר לתת בבוקר של יום פורים. הרי בחוץ לארץ, לא רק חוץ לארץ, גם פה בארץ, חוץ מירושלים, נותנים מתי פורים? ביות ד' אצלנו בתתוו, ירושלים זה תתוו. לכן גם שכונת רמות היום זה תתוו. כי מדדנו פחות מ-400 מטר מרחק מהבית האחרון ברמות לבניינים שיש בהר חוצבים, ששם כן לנים בלילה. אני צריך מקום מגורים שכן לנים בלילה. והוא עדיין עזרת תורה מצד אחד, ומהצד הדרומי, הצפוני יותר, זה רכס שלמה, שמה גם כן, רמת שלמה. אז זה פחות מקילומטר, אין בעיה. לכן הם עושים, לא יעשו אגודות אגודות, מלחמות. לא טוב. בזמנו דרם משש עליו השלום, זקן הדור, חקר ודרש והביא הרבה פוסקים וכתב תשובה ארוכה מאוד, למעלה מ10 עמודים, והוכיח במישור שזה, וכל חכמי אשכנז הם מזמן כבר עושים זה, רק אצל הספרדים עדיין היה קאין ולא ורפיה וידיו. היום הוסכם, עשו גם צילומי אוויר, שהכל בסדר גמור, ורמות זה ירושלים גמור. 400 זה לא יותר מדי, כי אם... אני לא שומע. 400 זה לא יותר מדי, כי אם נראה לסמוך? אתה צריך עד קילומטר, אתה יכול. עד קילומטר. יותר נכון, 988 מטרים. זה נראה לסמוך, לא נראה לבית המקדש. אתה רוצה כעת לנהל דו-שיח, סימפוזיון? אני אקצה לך עוד יום מיוחד. היום אנחנו מחצית השקל. אז אם כן, כיוון שהם צמים באותו יום, ובתענית המצווה לתת אז את הכסף, פרט שמקורו בתורה זה כופר, נותנים אותו ביום התענית. עכשיו למי? המהר"ל, גדול חכמי אשכנז, כתב לעניי ארץ ישראל. תאר לך, הם היו גרים ברוסיה. איפה ישלח? שליח, היה גבאי, אוסף את כל הכסף, לא לוקח אחוזים, ולא דמי שמירה, ולא שום דבר. לוקח את זה פה, מביא אותו לעניי ארץ ישראל. רבנו, אליהו, מה? על אכילת מצה, מברך. רבנו אליהו מני, עליו השלום, של ספר כיסא אליהו. שם הביא את הסדר גם כן, וכתב לעניי ירושלים. כיוון שפה היו בבית המקדש, עכשיו אין בית מקדש, אז אני ירושלים כמה שיותר קרוב למקום המקדש, yeah. וכותב עוד דבר, פלא פלאים הוא כותב. כותב, נותנים את זה לידי הגבאי, והוא הגבאי בירושלים, אז היה
אנשים צדיקים, חסידים, הכל לשם שמיים, בוחר לו 12 אנשים, תשמעו איך הוא כותב, יראה שמיים בתכלית, שפלים ונמוכי רוח, איזה מילים, והם בעלי זקנה, זקנה פירושו תורה, יש להם תורה, בעלי זקנה, וכל חודש במשך השנה עד אדר הבא יטענו בערב ראש חודש, כל ערב ראש חודש, והיו מטענים לילה ויום, וקוראים תהילים, ואדרה רבה, ואדרה זאתה, ועוד זוהר הקדוש, ככה הוא מביא שם הסדר של לימוד בספרו כיסא אליהו, אומר, ואחר כך מתפללים על ארץ הקודש, תראה, תמיד היום מתפללים, ועל כל ישראל, ככה זה היה מסלק מעלינו חרון אף, שלא יהיו תאונות, לא יהיו מחלות, לא יהיו קטיושות, ולא טילים. הבנת? כל זה, כל זה היו עושים בשביל ש... ולא עוד, כותב גם, ובכסף הזה היו קונים להם אוכל להם ולבני משפחותיהם. בוחרים את העניים והצדיקים ביותר, נותנים להם, אומר, וקונים להם אוכל, וזה מנהג קדמון. כך הוא מסיים. הגאון הכנסת הגדולה, הוא היה לפני 400 שנה באזמיר, עליו השלום, גדול לחכמים. אפילו כל חכמי אשכנז יראו וחטו מפניו. הוא היה חותם חביב. מה זה חביב? ראשי תיבות. פה יצא השם חביב. חיים בן יעקב בן בנישתי. זה היה שמו. הוא קבור שמה, והיום בעוונות הקבר שלו נעלם, של הכנסת הגדולה. אחר כך כתב עוד חיבור שירה כנסת הגדולה, על כל השולחן ערוך. אור החיים, יורדעה, אבן העזר, חושב משפט, המגן אברהם לא זז ממנו. מגן אברהם זה גדול האחרונים של חכמי אשכנז, לא זז ממנו. אז הכנסת הגדולה כותב, היו קונים בהם בגדים, כותב מלבושים, וסמיכות ליתומים עניים. אומר, זה הכסף, זה כפרה הכי גדולה שיכולה להיות. אז ככה היו עושים. עכשיו יש שאלה אחרת בהלכה. האם מועיל, היום כל דבר, כסף מעשרות, הוא קונה תמונות לבית, צלם לחתונה. הוא שואל הרב, זה אפשר מכסף מעשרות? ואני עונה להם, כסף מעשרות מיועד לעניים. מה יהיה עם העניים? אז יש שאלה. להלכה, כל התוספת אתה יכול ממעשרות. אבל עיקר הכסף, זאת אומרת, המחיר של 9 גרם כסף, אתה נותן מכסף שלך. למה? למה לא יועיל כסף מעשרות? הרי היום כל דבר אומרים, כסף מעשרות, אז תשמעו כמה זה חמור. זה לא פשוט שהיום כל דבר אומרים, זה מכסף מעשרות. אחד הלך לשלם ארנונה, כסף מעשרות. משוגע, אמרתי לו, המשכורת של ראש העיר, ומה שהוא אוכל בליינים, כל מיני, הוא עושה בשוק מחנה יהודה, כל מיני מביא ליצנים ושיקורים, מכסף מעשרות. שותים ערק ומרביצים טקילה. אחר כך מרביצים בראש אחד לשני. זה כסף מעשרות, אוי ואבוי. העניין הוא, יש במסכת פסחים, בדף עין, הגמרא שם מדברת, קורבן שלמים, הרי בחגים היו באים לירושלים, וכל מי שבא לירושלים חייב להקריב קורבן שלמים. הוא קונה לו איזה כבש או עגל או גדי, מה שהוא אוהב, ובודק אותו הכהן שהוא לא, אין בו מום, שוחטים אותו, אדם זורק על המזבח, ואת ה... חלב והכליות, ואת השאר לוקח אותו, צולע אותו, יושב, אוכל, מקריב, נותן לכהנים חלק, וחלק לא, זה קורבן שלמים. יש גם קורבן חגיגה, גם שלמים, גם חגיגה. אותו דבר, עושה קורבן חגיגה, צריך לחגוג, כמו שאנחנו בליל פסח, לא אוכלים ביצה, ואומרים, זכר לקורבן חגיגה. צריך שני מינים בליל פסח.
אז זה היה קורבן חגיגה. המשנה שם מדברת, מסכת פסחים, אם אדם שחט יום לפני החג, אומר אין לי כוח, בחג זה דוחק ולחץ והרבה עבודה, אני שוחט יום קודם, לא מועיל. ככה אמר המשנה. אם עושה את זה קודם, לא יוצא ידי חובה. למה? ולא יכול, לא בשביל שמחה, לא בשביל קורבן זה מועיל. אבל זה לא שמחה ולא חגיגה. למה? מוסיפה הברייתא ואומרת, כל, שימו לב את המילים, כל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולין. זאת אומרת, דבר שאתה חייב לתת, אתה לא יכול לתת רק מהכסף החופשי שיש לך עובר ושב, אבל לא מכסף שכבר אתה חייב אותו. למשל, מעשר, מי שנותן מעשר כל חודש, זה כמו נדר, אז הוא צריך לתת אותו, בן כה נותן אותו. מה, עכשיו על חשבון זה הוא רוצה לתת ל... לא. אתה תוציא מהכיס שלך, מה-90% הנותרים, משם תוציא ותקנה. כי אינו בא, אלא מן החולין. זכור את זה. עכשיו, יש ויכוח. לאור זה, בא מהריל, עליו השלום, הוא הראשון שכתב. יש לו בשוט מהריל. יש לו מחוץ לספר של המנהגים וההלכות שלו, יש לו ספר שאלות ותשובות שהיו פונים אליו בכל מיני שאלות, והוא כתב שם בסימן נונבב, כותב המהריל, שאם בא אדם לתת מתנות לאביונים ביום פורים, לא יכול מכספי מעשר. כיוון שזה חובה עליו, נכון? כתוב במגילת אסתר, שתקנו לנו, מרדכי ובית דינו, 120 הצדיקים שהיו באותו דור, שלוח מנות יש לרעהו, ומתנות לאביונים, תיתן מהכיס שלך, מתנות הן מכספי מעשר, לא מועיל. אף אחד לא חולק עליו בזה. כולם הסכימו איתו שאין לתת. וממילא בא מגן אברהם ואמר אותו דבר, זכר מחצית השקל. היינו אח, זכר מחצית השקל, זה חובה, אנחנו נוהגים בזה כל שנה, בלי נדר. ברוך הוא נותן לנו חיים עוד 240 שנה. נמשיך לתת. וניתן גם לבית המקדש, בעזרת השם, בלי נדר. אז אם כן, איך אתה רוצה לתת את זה מכספי מעשר? זה צריך לבוא מהחולין. כי יש לנו כלל, והכלל הזה תקף בהרבה מקומות. כל דבר שבחובה אינו בא, אלא מן החולין. זה כמו סיסמה כזאת. וצריך לדעת שזו הלכה. בא עליו השלום השלה, ואומר, כמו שכתב המאמרית, כתב על מתנות לאביונים. אותו הדין, אומר השלה במסכת מגילה, גם על זכר מחצית השקל. צריך לתת את זה מהכסף הפרטי שלו. גם ספר, יש ספר מחצית השקל. מי כתב אותו? תלמידו, זה היה תלמיד תלמידו של המגן אברהם. הוא מיישב כל הקושיות על המגן אברהם, מיישב אותם. עד שאמרו עליו חכמי דורו, שהוא גלגולו של המגן אברהם. כל הקושיות שיקשו על המגן אברהם ונשארו בצריך עיון, הוא בא ומתרץ אותם. זה הרם מחצית השקל. תראו, בכל שולחן ערוך למטה, תראו שמה כמה סעיפים מכבדים ככה של מחצית השקל. הוא כותב גם כן, והביא בשם המטה משה, שאסור, זה לא מועיל מכספי מעשר. נפקה מנה להיום, הרבה שואלים. עכשיו, יש עוד דבר, מגן אברהם בהלכות תענית, תשמעו, זה שאלה מעניינת. כמו שנשמע את הדעה שלך, מה אתה אומר? תקשיב. אז אפילו שאתה זה, הפעם תקשיב לי. היית בקשר עם הבית הלבן, ראיתי אותך. אז המגן אברהם בסימן תפקו סמך ח' שם הלכות תענית, כתב. היה יהודי אחד שהוא כל שבוע, די שבוע בשבוע, צם שני וחמישי. קבוע. חוץ אם אחד ט"ו בשבט או חנוכה או ראש חודש, הוא לא צם. אבל שני וחמישי, בימים רגילים, היה צם. והנה יום אחד, נדבה רוחו אותו, אמר, הוא צם, מקבל עליו 40 יום תענית. אז בא לשאול את המגן אברהם, מה עושה עם שני וחמישי? האם זה פלוס שני וחמישי או מינוס שני וחמישי? אמר לו, לא יועיל לך. שני וחמישי זה כבר קבוע. בנוסף לשני וחמישי,
אתה תצטרך, הוא יצטרך לצום, כך הוא הביא בתף קוף סמכת, אם אני לא טועה, סעיף קף א', כך הוא כותב בפירוש, שצריך גם 40 יום נוספים לכך. ולמה? הוא הביא את הראייה מפה. כל דבר, אבי דבר שבחובה, הוא קיבל עליו נדר. הוא נדר כל שני וחמישי לצום, ועכשיו נדר פלוס 40 יום. אם לא זה צחוק הוא עושה, תוריד את השני וחמישי, אחד אחרי השני, יישאר לו 25 אולי. מה נשאר? כל דבר שבחובה אינו בא, אלא מן החולין. תיקח ימים שהם פנויים, תיקח אותם עד כאן. אבל מעניין מאוד, בא הגאון הנציב, הנציב היה גאון גדול. מי זה הנציב? נפתלי צבי יהודה ברלין, כך הוא היה חותם. הוא היה גאון אדיר, כתב גם פירוש על התורה, ובפירוש שם הכל הלכות, הוא מפלפל. אז הוא הגאון הנציב, יש לו עמק שאלה, עמק דבר ועמק שאלה, בעמק שאלה פרשת כתיסה, הקשה על המגן אברהם, אומר מה את מחילה מכבודו, למה כבודו אומר שזה לא מועיל? על כל מה שאמרנו, כל דבר שבחובה, איפה זה מסכת פסחים דף עין, שם דיבר רק בקודשים, כלומר קורבנות, אבל לא דיבר בתעניות ובשאר דברים, מה העניין לכאן? אבל הקשו על המחילה, הנה המהריל בפירוש כותב על תרומת מה שנותנים בפורים, זה מתנות לאביונים, מתנות לאביונים זה לא קודשים, זה כסף חולין, ובכל זאת כתב המהריל שכן אסור לעשות מכספי מעשר ונשאר בצריך עיון. זה עדיין יש מקום לתרץ וליישב את דבריו. בכל אופן, כך ראינו שזה העניין. בכל אופן, ייזהר לומר זכר, אז מה יצא לנו עד עכשיו? נוהגים מחמירים מגיל 13, האמת שלא חייב, כי היום בימינו זה לא דאורייתא וגם לא דרבנן. לכן מרן השולחן ערוך בכלל לא כתב על זה, הרמ"א כתב על זה. מרן השולחן ערוך לא הזכיר. אבל נותנים כמו הרמב״ם 9 גרם כסף וייתן מגיל 13 ומעלה. אין, לא יכול לתת אחד בשביל כל המשפחה. ואישה לא חייבת, בכלל לא. לא צריכה לתת. ועד ילדים קטנים לא נותנים. ועד כל זה לא נותנים. מתי נותנים? עדיף. ביום י' ג' הוא יום התענית עצמו, והכסף הזה יהיה מיועד בעיקר לתלמידי החכמים עניים. אפשר לתת גם האמת לכל מיני מוסדות, או רוצים, יש כאלה בונים בית הכנסת, אני יודע מה, אבל עדיף שהכסף ילך בשביל העניים שהם יתפרנסו מזה. עוד דבר, למדנו שצריך לומר זכר למחצית השקל. יאמר בפה, הרי אני נותן מעות זכר למחצית השקל. ולמה? כי בספר מסכת סופרים כך כתב. כך מצאתי גם תשובת הגאונים. יש כמה תשובות הגאונים. תשובות גאוני מזרח מערב, שם כתב בפירוש להיזהר שאם אחד אמר שזה מחצית השקל, ואמר לו הגאון, מזה רביי גאון, אמר לו איסור הנאה. כסף הזה צריך לקבור אותו, אין מה לעשות, עד שיבנה בית המקדש. זאת אומרת, זה איסור הנאה, ייזהר בזה. וגם הבית חדש כך הסכים. הרב יסכיל עמדי כתב כך. גם היה רבי יוסף שוורץ, אומר צריך לגנוז, לקבור את הכסף, אסור, הכסף הזה תפס. עכשיו, אם יעבור בשוק, אסור לגוע בו, אין מה לעשות איתו. גם רבי אליהו מני כתב כך, רבי יצחק אלפיה, פשוט יחבא דעת, גם כן העריך הרב עליו השלום בזה, וגם שיבדל החיים בנו, רבנו יצחק, מרן רב יצחק, בילקוט יוסף, גם כתב, להיזהר לא לומר מחצית השקל, אלא זכר למחצית השקל. ואחרי שייתן, יבקש לשעת רצון. תפילה קצרה, בעד כל עם ישראל. יגיד, תרחם עלינו, תציל אותנו מאויבינו, תגאל אותנו, תבנה לנו בית מקדשנו,
תפיל אויבינו ושוננו תחת רגלינו, כך יאמר, ואז התפילה עולה. ממילא גם בעדו, הוא לא צריך להזכיר, הבן שלי התחתן, והוא יזה וכל מיני, ושרה רבקה בת תחייה שלומית, שלום ציון, ילה רפואה שלמה, והיא אני יודע מה, בו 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 בו, הכל מסתדר ברגע שאתה מתפלל בעד כל ישראל, כולם בכלל, בכלל הברכה. עכשיו, מה הטעם? אפשר לנו קצת זמן לבאר מה הטעם שהתורה ציפתה מחצית השקל. למה לא שלם? למה לא שלם? כי אמרה זה איתנו, ועוד מדגישה גם, 20 גרה שקל, מחצית השקל, איתנו תרומה על השם. יש על זה בלי סוף, מהירושלמי שהתחיל בכך עד אחרון המפרשים חכמי דורנו. קודם כל שאדם ידע שכל מצווה שאני עושה, אני עושה רק חצי. לא עשיתי אף פעם הכל. איך היה מעשה? מכיר את הסיפור? מעשה שהיה בירושלים, עד לפני שנתיים. יהודי אחד מאזור מאה שערים, צוחקים עליהם כל היום. בתקשורת, מתלוצצים מהם, היתן את הבן שלו ה-15. ואתם יודעים, האשכנזים, לא יודע מה יש להם, הם רוקדים עם מטאטא. בילד האחרון, רוקדים עם מטאטא. אז, הלו, הוא ישן לו. הוא שמע מטאטא, הוא נרדם. אז, צריכו לברך אותו, ושרו לו, ורקדו לו, שמחו אותו. אמרו לו, נו, תספר לנו איך השם עזר. אז הוא עמד, לקח את המיקרופון ושר לכבוד הקדוש ברוך הוא, ואמר, תדעו, 15 ילדים, בנים ובנות, חיתנתי, ואני לא יודע איך. ואל תחשבו לרגע שהשם עזר לי. השם לא עזר לי, הוא עשה את הכל. אני לא עשיתי כלום. וזה אמת, זה אדם צריך לדעת כל הזמן שהקדוש ברוך הוא עושה. מאן דאייב חיה, יאייב מזונה. אין השם דואגים. אני אביא עוד ילד, מה יהיה, איך יתחתן, איך יגדל, איפה ימצא לו בית. ראית מישהו ברחוב? נער ראיתי, גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב. מי שנותן חיים, נותן גם פרנסה. אל תדאג. אז הירושלמי כותב, תשמע, דבר פלא פלאים. כיוון שזה בא לכפר על מעשה העגל. והעגל מתי היה בחצי היום, איך כתוב בתורה, פרשת כתיסה. וירא משה כי בושש העם, וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. מה זה בושש? כתוב בית שיש, בית שין שין. גמרא אמרה בשש. הוא אמר להם, ביום 40, סוף יום 40 אני מגיע, הוא התכוון למחרת. הם ספרו את היום, מעשה שטן היה, את היום שהוא עלה, היום שהוא עלה זה לא בכלל. זה היום הוא עלה, ומהלילה תתחילו לספור 40 יום. אז הם ראו שהוא לא הגיע, וחצי יום עבר, לכן קוראים להם ערב רב. למה ערב רב? הזוהר אומר, ערב ארוך. כי משעת הצהריים, השמש נוטה לצד מערב. אז זה ערב רב. אז ראה משה, ראה עם כבשש משה לרדת מנהר, אז זה שש, חצי היום, לכפר על זה, אנחנו נותנים מחצית השקל, שיהיה כפרה. הראש כתב שזה גמטריה נפש. מי גמטריה נפש? משה. הוא אמר גמטריה נפש. מי? הראש אומר זה גמטריה נפש. ארבע מאות? נו נו, מה 430? דולר יוצא 430? דולר יוצא עמלק. שקל. שין קוף למד. זה גמטריה נפש. אז הראש אומר שכיוון שהם חטאו
והנפש ידוע שהקדוש ברוך הוא נותן אותה. אבא ואמא נותנים משהו, אבל הקדוש ברוך הוא נותן חצי. לכן צריך לתת מחצית השקל לכפר על מה שאנחנו עשינו. כך כותב הראש. כלי יקר מביא כמה פירושים. אחד אומר, כיוון שנשברו הלוחות, וכמה הלוחות היו, 10 הדיברות היה בלוחות, נכון? אז, ו-20 גרה שקל, מה הצית השקל, כמה זה? 10 גרה, נכון? הלו? 10 גרה, אז זה כנגד, 10 הדיברות. כך כותב הכלי יקר, זה הטעם. ועוד דבר, הוא כותב עוד סיבה, כיוון שזה יש מנה ויש 200, מה פירוש? הוא אומר, זה סגולה, הנתינה הזו זה סגולה. גמרא אומרת, מי שיש לו מנה רוצה 200. אם אדם יש לו להגיד, 100 מיליון דולר, אמיתי אבל, שמאי, זה אמיתי. 100 מיליון דולר, אתה חושב שהוא מצות? אומר, הלוואי יהיה לי, אני צריך להגיע ל-200 מיליון. שיהיה לו 200 מיליון, הוא עוד יותר עני יהיה. יגיד, אני רוצה 400 מיליון. כל הזמן הוא רוצה עוד. מה רמשיף שאל שמה, בגמרא, מה קורה עם בן אדם שהיה לו מיליון דולר בלילה שהוא הלך לישון? בא גנב, וגנב לו את המיליון דולר. מתי הוא יותר עני? בלילה או בבוקר אחרי שהגנב גנב? בלילה. הוא אומר בלילה, למה בלילה היה חסר לו 2 מיליון. הוא רצה 2 מיליון. מי שיש לו מנה רוצה 200. עכשיו אין לו כלום, הוא לא רוצה כלום. הבנת? אז יותר טוב להיות בלי כלום. אז לכן צריך לתת חצי שירגע, שהבן אדם ידע, לא צריך לרדוף ממון. עוד, הביא עוד פירוש הכלי יקר, כיוון שהגמרא אומרת 3 שותפים באדם, ברייתא, תנור רבנן, 3 שותפים באדם, אבי ואמו והקדוש ברוך הוא. אז אבי ואמו נותנים חצי, נותנים את הגוף, והקדוש ברוך הוא נותן את הנפש, אז הוא נותן חצי. לכן אני נותן חצי בשביל חלק שמה שהביאו לי אבא ואמא. החלק של הקדוש ברוך הוא, זה לא נפגם, זה נשאר שלם. זה רבנו אור החיים עליו השלום, מעין זה כתב. כיוון שהנפש שלנו מחוברת עם הקדוש ברוך הוא. אז היא חצי אצלי, חצי אצלו. כל אחד מאיתנו. אז אני, החלק שאצלי, אני לא שמרתי עליה כמו שצריך. אומר לכן, תיתן מחצית השקל, ואז יכפר, או, על נפשותיכם. מה יום לך שהמשיח הגיע, מה היית עושה עכשיו? אתה קופץ. זה פירוש של רבנו חיים בן עטר. רבן משה אלשך כתב מעין מה שכתב ירושלמי, אומר כיוון שעשו עגל עבדו עבודה זרה, ברגע שעבדו עבודה זרה עברו על כל 10 הדיברות. 10 הדיברות תן 10 גרה, 10 גרה זה מחצית השקל. דווקא מילה לכוון בכל זה, מעכשיו. הרבנו בחי גם כן מעין זה כתב, כתב חצי הגוף וחצי הנפש. הרי הנפש, איפה הנפש נמצאת? בדם. הדם נמצא בכל הגוף, זורם. אז הוא, בעוונות שעשה, טימא את הדם שלו, לכלך אותו, זיהם אותו. לא אומרים, לא עליכם, יהיה על הגויים, שאבו מאזן יקבל זיהום דם. עם נסראללה והניה ביחד, עם האסמום ואסם אבוהום. אז אלה חיות חיות, ראית? כן. אז אם כן, אומר, לכן צריך לתת חצי, שזה החלק שבגוף שהוא התקלקל על ידי אבונות. גם בעלי התוספות, דל זקנים, כותב אותו דבר, 10 הדיברות, כמו שכתב, מה שאמרנו מקודם בשם רבנו משה אלשיך. הרב, מחילה. כן. בהמשך
אדם שנותן פעמיים החזית השקל, הוא עושה בל תוסיף, מה הוא עושה? הוא צריך להגיד פעמיים צריך לחזית השקל? אני שואל אותך, עכשיו אתה תענה על השאלה שלך, אם הוא עובר עד בל תוסיף, נו, תגיד. נראה שלא. למה לא? מה הקשר? אתה עושה צחוק עכשיו? תענה לי תשובה כמו השאלה. זה לא חיוב מדאורייתא. זה לא חיוב מדאורייתא. שיבנה בית המקדש, אז באמת צריך לתת, כתוב, יעשיר לא ירבה והדל לא ימית. אבל היום, כשאנחנו נותנים זכר למחצית השקל, נותן תוספת. עוד דבר, טוב שהזכרת אותי, תראה, השרב הוא שאל שאלה, אני לא, אל תצחקו ממנו. השאלה כותב לפי זה, מה שאמרנו מעשרות, שלא נותנים מכסף מעשר, את מה לא תיתן מכסף מעשר? את התשעה גרם כסף. אבל אם אני רוצה לתת 100 שקלים, והשאר יהיה מכספי מעשר, מועיל. זה לא בכלל... זה לא בכלל, תגידי, אתה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא מה אתה נותן, הוא לא יודע. מה קרה לך, תגידי. קודם כל צריך להגיד, כמו הוא כותב פרוכת, לאילו נשמעת אבא שלי, ולאילו נשמעת אמא שלי, ולאילו נשמעת חמי, והוא היה גר כך וכך, ונפטר בגיל זה וזה, וזה התאריך שלו, מספר תעודת זהות שלו, וחמותי, ואני יודע מה, ואחותי, ותתתתתתה, בסוף נדוות. פלוני, אלמוני, הוא, אשתו והילדים, תחיה, כמרה, צ'חלה ובוליסה. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע איך קוראים לילדים שלך, מה אתה צריך לכתוב את כולם בגילת אסתר? מה אין לך מינה? בסדר? הרב חידה כותב דבר פלא, אומר, ואהבת לרעך כמוך, אתה נותן חצי, וחבר שלך נותן חצי. זאת אומרת, כמה שאתה נותן, זה חצי. והחבר, חצי. מחצית השקל. ברוך הבא הרב, השם ישמרהו, ויחייהו, ויאריך ימיו בטוב, ושנותיו בנעימים. עוד שתי מילים. חבוד. חבוד. עוד שתי מילים, עוד שני טעמים בלי נדר, בשמות רבה, תשמעו מה כתוב בשמות רבה, זה מאוד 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 מעניין. מה קרה לכם אם אתם קופצים מהמקומות? קפיצים יש להם. כותב על המדרש בפרשת פנחס, אומר, כמה היו ישראל 600,000 איש. עשה חשבון כמה שקל העגל. הרי זה בא לחפר על העגל, כך קנטרנין, הוא עושה שם חשבון כמה זה בקילו, כמה זה בשקלים, כמה זה ב... זה יצא בדיוק 300,000 שקל. תכפיל לי, בואי נה, תכפיל 300, 3 כפול, אמרנו 9 גרם? 27? 2700. נו, כמה זה יוצא בקילו? 600 כפול חצי, 300,000. אני צריך 300,000. כפול? 600,000 כפול חצי שקל. מה? אבל כמה קילו זה יוצא? אני רוצה לדעת כמה שקל העגל. כמה? 2 טון 700. מה שמו העגל הזה? 2 טון 700 קילו. אתה בטוח? זה בדוק? 2.7 טון. אז הוא אומר, זה בדיוק מה שישראל נתנו, 660 ריבו, הם נתנו 300,000 שקלים, זה המשקל של העגל, ואז זה הכריע מעשה העגל. זה הפירוש של מדרש רבה, שמות רבה, פרשת פנחס. אחר כך עוד פיור אחד, הרב באר מים חיים כותב, שידע אדם לעולם יראה אדם עצמו, מחצה עוונות, מחצה זכויות. עצה מצווה אחת, הכריע עצמו בכל העולם כולו לקו זכות. לכן אנחנו אומרים, הנה אני מכריע, היה כף מוסניים שקול, נתתי,
ואז כל עם ישראל לחיים ולשלום ולהצלחה והרווחה וכל מילי דמתיו. הרב, השם יאריך ימיכם בטוב. אתם הנעימים. אמן. מה, מה? זכר למחצית השקל. אנחנו נדע, נראה, עד יום חמישי נדע בעזרת השם. ראש חודש. כי עד אז יש שינויים. הנה הרב.